במקום שבעלי תשובה עובדים הם צדיקים גמורים יכולים לעמוד, השבת שלך אשר יותר טובה מהשבת שלי, תדע את זה. כשאתה שומר שבת גיבורים לא דתיים, כשאתה שומר שבת, כשבבית מדליקים טלוויזיה ואתה נסגר בחדר וקורא תהילים ושר שירי שבת לעצמך, השכינה רוקדת איתך, בורא עולם רוקד איתך עכשיו. בורא עולם שוכב שמה ואומר בשביל רז שיושב ושומר שבת, כשההורים שלו, חס ושלום אני לא מכיר, אני לא יודע, אבל הם לא כל כך שומרים, הם מדליקים קצת מוזיקה, יש כאלה, לא אתם, אבל יש כאלה שעושים מנגל, ואתה יושב צדיק בחדר שלך ושר שירי שבת עם הצלחת דג שלך, אח יקר שלי, דע לך שהקדוש ברוך הוא עוזב את כולם ובא אליך ויושב איתך ואומר לך, אתה הכוח של המנוע של העולם, אתה הכוח שמניע את כל כדור הארץ. אני מאמין בזה באמונה שלמה, שאתה במצוות שלך, במעשים טובים שלכם, כל כדור הארץ ניזון בזכותך, כי אתה גבר שבגברים, גיבור שבגיבורים, שמנצח את יצר הרע, מנצח את כל התאוות שלך ומצליח להשתבח להתעלה שמו לעד, להיות חזק, לכת זגד הזרם, לחזור בתשובה בדור הזה. מי היה מאמין שיש כזה דבר בכלל? מי מאמין שבדור עם טיקטוק, כל כך הרבה דברים שמנסים אותך, התאוות רודפות אחריך בכל מקום, בכל מקום אחי.